שלום וברכה, אנחנו בסדרת המצב רוח המדוכדך והדיכאון של האדם. איך יוכל האדם לזהות את הדיכאון, המצב רוח המדוכדך, ואיך יוכל לצאת מהמקום המתסכל, השלילי, המאכזב, ואכן ליצור את התקווה הבריאה והנכונה בשגרת החיים שלו. היום נרצה לעסוק בסוגיית הצדק, אי צדק, שחווה האדם שהוא סובל מהדיכאון, המצב רוח המדוכדך. העולם הלא צודק. העולם הוא לא צודק, העולם הוא בהחלט לא צודק בעיני הרבה מאוד אנשים, בהרבה מאוד מצבים של החיים. אצל האדם הוא מרגיש שיש אי צדק, זה לא הוגן. מדוע הוא משקיע, מדוע הוא מתאמץ, מדוע הוא מפרגן, מדוע הוא מעניק, מדוע הוא נותן, ובכל אופן, הוא לא מתוגמל כמו שהוא היה מצפה, כמו שהוא היה רוצה, הוא חושב שהוא אכן ראוי לתגמול גדול יותר, הוא ראוי לקבל יותר, הוא משקיע כל כך הרבה, אז למה הוא לא מקבל? הוא אומר לעצמו גם כן, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. אם אני נותן, אני אם אני נותן בחפץ לב, אז למה לא נותנים לי גם כן ככה? ובכל אופן, האדם, פעם אחר פעם רואה שהוא נותן והוא משקיע, והוא לא לגמרי מתוגמל, והוא רואה גם שהוא מנוצל לרעה, והוא רואה שהוא משקיע, ואנשים פחות משקיעים ומתוגמלים יותר. הוא אומר לעצמו, רגע, אין סדר בבריאה, אין סדר בעולם, המערכת לא מסודרת, המערכת לא מאורגנת, זה לא הוגן, זה לא צודק. והמקום הזה... יכול, כמו היינו אומרים, לפגוע בתקווה של האדם, בנכונות של האדם לעשות, לפעול, להשקיע. מדוע? מכיוון שבכל אופן הוא אומר, המערכת לא מסודרת, אין תגמול למה שאני עושה. אין תגמול להשקעה. הרי הנה אני נותן, והנה אני משקיע, והנה אני פועל לפי כללי המשחק, וכללי המשחק הם לא לגמרי מתגמלים, כי אנשים, הם פועלים באופן שונה, והם כן מצליחים. והנה אני נמצא במקום רע, כואב, קשה. והאדם לא פעם, הוא גם מרדים את עצמו על ידי סם הרחמים העצמיים. הוא מרחם על עצמו פעם אחר פעם, כמה אני מסכן, וכמה רע לי, וכמה קשה לי. כמו היינו אומרים, הוא מתמכר לרגש השלילי, כמה רע לו, כמה זה לא הוגן, והוא גם אוהב לספר את זה לאחרים, רע לי, ואני מתוסכל, ולא אוהבים אותי, וגם לא אהבו אותי, והוא נמצא בתוך אותה בועה של רחמים עצמיים. מרחם על עצמו. אולי בהחלט יש איזשהו בסיס של אמת, יש קורטוב של אמת, אולי הרבה אמת בכל מה שהוא מספר, אבל השאלה היא לא האם יש אמת במה שהוא מספר, אלא כמה דגש הוא שם על מה שקורה במציאות. הרי הרבה דברים קורים בחיים של האדם. השאלה היא איפה המוח של האדם יהיה מוקד ועל מה הוא שם את הדגש. הרבה דברים קורים סביבנו, הבחירה של האדם מה לראות ועל מה לשים דגש. לא להתעלם מהמציאות. אבל כן, בהחלט לראות איזה מציאות כדאי לשים עליה את הדגש ואותה לשדרג, או הבעייתית, אותה לשפר. אבל המיקוד הוא בתקווה, בעשייה. האדם שהוא סובל מרחיים עצמיים, הוא באמת אומר לעצמו, אבל רע לי, פיטרו אותי, ויש לי בעיות בריאות, ושלום בית, וחינוך ילדים, ובעיה זו, ובעיה אחרת. ובאמת, כאשר הוא מונה את כל הבעיות שלו, והוא גם מנתח אותן, זה נשמע מרשים, זה נשמע באמת אמיתי, זה נשמע חזק, זה נשמע אמת כואב עליהם, באמת הוא מרגיש קשה. אין חולק על ההרגשה, אין חולק גם כן על העובדה שמה שהוא אומר זה באמת כאב גדול, אבל כן, יש חולק על התגובה של האדם. המציאות היא כזו, הכאב הוא כזה, אבל התגובה היא לא חייבת להיות בכזו עוצמה. אבל לא פעם נוח לאדם לפועל המקום הזה של רחמים. אני מרחם על עצמי, כמה אני משקיע, כמה אני נותן, כמה אני עושה. ובכל אופן, אני לא מקבל את התגמול הראוי. ואדם, כמו היינו אומרים, מרדים את חוש העשייה שלו, מרדים את התקווה שלו, מרדים את האדם לעמל יולד, הוא לא רוצה עכשיו להשקיע ולהתאמץ, הוא מרדים את זה. איך? הוא קיבל פטור מהחיים. מה זה הפטור מהחיים? המצוקות שלו. כמו היינו אומרים, קשה להגיד את זה, אבל כדאי להגיד את זה. קשה קצת לשמוע, אבל כדאי לשמוע, שלא פעם האדם הוא מרדים. את יכולת העשייה, התפקוד, הצמיחה והשגשוג שלו, איך? באמצעות רחמים עצמיים. אני לא חלילה מזלזל באדם שיש לו את הכאבים שלו ומרחם על עצמו, אבל כן מנסה לאתגר את האדם שמרחם על עצמו, שיאמר לעצמו נכון, באמת קשה. אבל קדימה, מה אני יכול לעשות? כן, להיות מודע שלחיים העצמיים יש בהחלט איזשהו תגמול שבהם האדם מרגיש יותר מוסרי, יותר עליון, יותר טוב. בסך הכל, העולם לא צודק כלפיי, בסך הכל. אני בבחינת... צדיק ורע לו, אם אני צדיק ורע לו, אני יכול לעצור כאן. האדם, כמו היינו אומרים, מסתפק באותה הגדרה, באותה הרגשה, ובכך הוא מרגיש טוב, אני הצדיק ורע לו, אני המסכן, אני הסובל, וכך אני מסודר. לא מתפקדים בשגרת החיים, אין למה לקום, אין למה לעשות, אבל ככה אני מסודר. ככה אני רגוע, ככה אני מכיר את מערכת החיים. ויש לי פטור מהחיים. ובהחלט ישנה הרגשה טובה לאותו אדם. מדוע? כי הוא, כמו היינו אומרים, קיבל פטור מאחריות, הוא קיבל פטור מעשייה, הוא קיבל פטור עם מחויבות בחיים. מדוע? כי הוא ראוי לרחם על עצמו. הוא בהחלט יכול להרגיש הרגשה שהיא טובה. אבל ההרגשה הטובה היא לא הרגשה טובה יעילה, היא הרגשה טובה ממכרת וגם רעה. הרבה אנשים מכורים מרגישים, אני חייב את מה שאני מכור אל זה, אבל זה לא הופך. את ההתמכרות להרגשה הראויה שכדאי להרגיש אותה. ככה האדם שמרחם על עצמו, לא פעם האדם הזה שמרחם על עצמו יותר מדי, הר החיים העצמיים הם אכן מעניקים את ההרגשה של רוגע ושל שלווה, אבל זה לא יעיל וזה לא מקדם. והאדם הזה, כשהוא מספר למישהו אחר, כמה רע לי, כמה קשה לי, האדם אחר שומע, אומר, באמת, קשה לך, גם לי קשה. לא, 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 אל תגיד כמה קשה לך, לי קשה הרבה יותר. הוא מפחד שמישהו יתפוס את המקום שלו, שהוא הסובל, שהוא זה שקשה לו, הוא לא רוצה שלמישהו אחר יהיה קשה כמוהו, כי זה התפקיד שלי, זה המקום שלי. אז בסדר. האדם מרחם על עצמו, ולאדם קשה, בהחלט קשה לאדם, בהחלט יש סיבה לרחם עליו, בהחלט יש לו סיבה לרחם על עצמו. אבל השאלה היא המינון, המידה, כמה? מידות האדם היא לשון מידה, כפי המידה. כך אנחנו נראה האם זה ראוי או לא ראוי. זאת אומרת, זה נורמלי שאדם מרחם על עצמו, האדם לא אמור להלחיץ את עצמו, האדם לא אמור לדאוג כל הזמן להיות בעשייה, בהתקדמות, ואו לוותר על שום דבר, לא. בהחלט יכול האדם לקבל קצת איזושהי הפסקה משגרת החיים הלחוצה, הערפאיה, קצת לרחם על עצמו, לפרגן לעצמו. בהחלט ראוי, נכון. הבעיה היא כאשר זה כבר הפך להיות העיקר בחיים שלו. העיקר בחיים של האדם זו העשייה, זו ההתקדמות, זו הצמיחה, זו שגשוג, אבל מדי פעם יכול האדם לקחת איזושהי הפסקה מהחיים ולהגיד רגע. באמת השקעתי הרבה, לא קיבלתי את הגמול, אני קצת מרחם על עצמי, אבל זהו, לעצור כאן, ואז להגיד, בוא נמשיך הלאה, בוא נראה. אתה יודע מה, אני בעבודה לא מספיק מתוגמל, אני בחברה לא מספיק מתוגמל, אני במשפחה לא מספיק מתוגמל, בעיניים שלי אני משקיע הרבה ומקבל פחות. נהדר, אתה יודע מה, בוא נעצור. אתה רוצה לרחם על עצמך, בוא נרחם, תרחם על עצמך, בוא נרחם, דקה, שתיים, חמש דקות, יום, יומיים, פרק זמן מסוים, שבהחלט יעזור לך לעכל אבל מכאן ועד להפוך את זה למערכת חיים, הדרך היא ארוכה והדרך היא בכלל לא נכונה. מה שכן לעשות זה משהו אחר. בוא נעצור, בוא נבדוק. איפה אתה מרגיש לא צודק? אתה מרגיש לא צודק, אתה משקיע בחברות ואין תגמול? אתה מרגיש שאתה משקיע בעבודה ואין תגמול? בסדר גמור, מצוין. בוא נתחיל לייצר חוזה חדש עם סעיפים חדשים בינך לבין המקומות שבהם אתה מרגיש את חוסר הצדק, החברה, העבודה. בוא נתחיל לראות איך משקיעים אולי באופן שונה. אולי אתה משקיע יותר מדי, מרגיש לא מתוגמל? בסדר, בהחלט ראוי, אפשר לדבר על זה. אדרבה, כשאתה מרגיש שיש חוסר צדק, אז זה הזמן לעשות איזושהי עצירה מסוימת, יש כאן איתות מסוים שאומר, אני משקיע והולך לסבול כי ההשקעה לא מניבה את הפירות שאני מצפה, אז אני צובר הרבה תסכולים והרבה אכזבות, וזה מסוין, זה בסדר לעצור את שגרת החיים, לבדוק ואולי לכוון מסלול שונה, או מסלול חדש לגמרי. אבל משהו אחד לא, לא לצפות שהמערכת... תהיה צודקת כל הזמן, כי מערכות החיים הן כל הזמן יהיו לא צודקות. תמיד מערכות החיים יהיו לא צודקות בעיניים שלנו. מדוע? התשובה היא, מכיוון שבאופן טבעי, כאשר מדובר על מערכת הדדית בין שני בני אדם, אני המשקיע. כשאני משקיע למען מישהו אחר, אני מרגיש את ההקרבה, אני מרגיש את ההשקעה, בהחלט, אבל כשהוא נותן לי כדגמול, אני מרגיש הכרת הטוב גם כן. אבל למה אני מתרגל? להשקעה שאני משקיע, או למה שאני מקבל? התשובה היא, למה שאני מקבל. אני תמיד אתרגל למה שאני מקבל יותר מאשר... להתרגלות שבהשקעה. אני מתרגל למה שאני מקבל, ולא מתרגל למה שאני משקיע. אז בעצם המערכת היא בנויה להיות לא הדדית, שהרי אני מרגיש שאני משקיע, אני מתאמץ, אני עובד, אני כל יום עובד. אבל רגע, זה שהמעביד משלם משכורת, נותן לך מקום עבודה, לזה, טוב, לזה כבר התרגלתי. מה זאת אומרת, אני משקיע, לכן אני מקבל. אבל יש לו בחירה, הוא יכל גם מישהו אחר, והוא בכל אופן החליט אותך, ואולי גם לא יש תביעות או טענות כלפיך. לא, אבל בסדר, אני משקיע למענו. מה קורה לאדם? יש זווית ראייה בתוך מערכת החיים של האדם, שהיא תמיד תשים דגש על ההשקעה שאני משקיע, כי שם אני מרגיש את הכאב, ופחות על מה שאני מקבל, כי אני מתרגל למה שאני מקבל. אם כן, יוצא שהמערכת היא בנויה, מערכת נפש האדם היא בנויה להרגיש חוסר צדק בחיים. אנחנו נרגיש חוסר צדק, לא כי בהכרח יש חוסר צדק, יכול להיות שבסך הכל אני מקבל מה שאני אמור לקבל ולא יותר. יכול להיות שכן יש צדק בחיים. מה שאני מרגיש חוסר צדק זה סובייקטיבי. זו הרגשה שלי. אני מרגיש חוסר צדק כי אני מרגיש את ההשקעה בנתינה ואני מתרגל לקבלה. אז אם כן, המערכת הרגשית שלי מייצרת חוסר צדק. וגם אם נגיד שזה לא תמיד ככה. אז החיים הם לא לגמרי צודקים. אבל השאלה היא לא האם יש צדק או אין צדק, אלא האם האדם ב-70 שנה שהוא חי, 80 שנה שהוא חי, הלוואי מהעשרים שנה שהוא חי, וגם זה הלוואי לבריאות איתנה, אבל הכל ימינו כצל עובר, וזה הכל עובר מהר. ובכל אופן, האם האדם משתמש במערכת חשיבה שהיא יעילה ונכונה לשגרת החיים שלו? הגישה הנכונה היא לא לחפש את הצדק, לחפש תהליכים. אני מייצר לעצמי מטרה בחיים, ובהחלט אני נע לקראתם. אני נע לקראת המטרה הזו בעבודה, בחברה, שלום בית, חינוך ילדים, אבל לא תמיד להיות מרוכז במטרה, בהחלט שתהיה מטרה, אבל להיות מרוכז גם בתהליך, בדרך, בעשייה, חדוות העשייה שבתהליך, לא רק ה... דרך אל העושר, אלא גם העושר שבדרך, ההדרגתיות, הצמיחה והתהליך, ואז, גם אם תגיע המטרה, אבל התהליך הוא גדול כל כך, שהמטרה היא פחות מעניינת, כי יש הנעת תענוג וצמיחה מהתהליך ולא המטרה. המטרה זה רק אמצעי כדי שהתהליך יהיה בריא ונכון. ואז לכן, אין לנו למהר כל כך לחפש אחר הצדק המושלם, אלא לחפש אחר היעילות. העשייה, הצמיחה, להשתדרג, להשתפר, וכך בשגרת החיים יוכל האדם להרגיש יותר את הרגשות החיוביים, את החוויות הטובות. ממקום כזה לצמוח, להשתדרג ולעלות על מסלול בריא ונכון של חדוות עשייה וחדווה בחיים. אנחנו בעזרת השם, בפרק הבא נעסוק בנושא השלימות, רדיפת השלימות של האדם, ואיך יוכל האדם להגיע אל השלימות באופן לא מושלם. ולהרגיש עם זה אכן שלם. היו ברוכים.